אנחנו נפגשים כאן ומרימים כוסית לרגל חג, פעם זה ראש השנה ופעם נוספת זה לקראת פסח. המוסלמים מבינינו לא שותים יין, אז אנחנו לא ניקח על זה. זה גם לא יעזור, אבל אם ניקח סמאג'י. זה לא יעזור. הדבר החשוב ביותר שאנחנו ביחד. ואני אומר את זה בפעם, מי יודע כמה. זה לא משהו חדש. אני תמיד אמרתי ותמיד אומר שהחשוב ביותר זה חיילים. אין ארגון, אין יחידה, אם זה בצבא או בכל מקום. דברים תלויים רק בכם. וזה מתחיל בנושא הניקיון, וזה עובר לנושא ההבטחה והבדיקה הביטחונית, וזה עובר לנושא ההחזקה, וכל דבר זה אתם ואנחנו. בעצם זה אותו דבר. אני רוצה לאחל לכל אחד מכם, אפשר לקבל יין. רן, בוא ידנו. יצא